יש לנו את התרי"ג מצוות, ותרי"ג מצוות מתחלקות למצוות עשה ולא תעשה, ויש לנו רמ"ח מצוות עשה כנגד רמ"ח איברים או ההפך, ויש לנו שסה 365 מצוות לא תעשה כנגד שסה גידים. בפרשה שלנו השבוע אנחנו נראה שלוש מצוות מלא תעשה שהן נמצאות בפרשתנו, השלוש האחרונות. אז אנחנו רואים פה בקטע הראשון המצווה למנות מלך בישראל, ועל שלושה לא תעשה שהתורה הקדושה מזהירה את המלך שלא לעבור עליהם, מצוות ספציפיות למלך ישראל. מה המצוות? אנחנו רואים בדברים פרק י"ז פסוק י"ד, כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, וירשת וישבת בה, ואמרת, אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. רק, כן, רק, עכשיו מתחיל הלווים, לא ירבה לו סוסים, כן, ולא ישיב את העם מצרמה למען הרבות סוס. ואדוני אמר לכם, לא תוסיפו לשוב בדרך הזה עוד. זה אחד. שתיים, ולא ירבה לו נשים, ולא אסור לבבו. שלוש, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. זאת אומרת, שלושת הלווים הם לא ירבה לו סוסים, לא ירבה כסף ולא ירבה נשים. בשורה 15, והיה כשבתו על כיסא ממלכתו וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, משנה התורה אנחנו יודעים שזה ספר דברים, מלפני הכהנים הלוויים, והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד ליראה את אדוני אלוהיו לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם. לא סתם עשיתי את זה באדום, לעשותם. זו מילת מפתח, ותכף אנחנו נראה למה. לבלתי רום לבבו מאחיו, ולבלתי סור מן המצווה ימין ושמאל. זאת אומרת, אם אותם מצוות מעשיות הוא לא יעשה אותם, הוא יעבור על שלושה לאווים, הוא עלול לקבל את מידת הגאווה ואף לסור ממצוות השם. ואם תעשה את זה, למען יאריך ימים על ממלכתו, הוא בנה בקרב ישראל. מי שישמור על שלוש המצוות הללו, יהיה לו ארכת ימים בממלכה שלו. המעניין שרמב״ם בסוף ספר המצוות, הוא מונה בפסוקים האלה את שלוש מצוות לא תעשה האחרונות. כן, כמו שאמרנו, במצוות לא תעשה, הנה זה הרמב״ם, מצווה שס"ג, שהזהיר המלך מרבות סוסים, והוא אמרו לא ירבה לו סוסים. מצווה שס"ד, שהזהיר המלך מרבות נשים, והוא אמרו ולא ירבה לו נשים. מצווה שס"ה, האחרונה, שהזהיר המלך מרבות ממון, מיוחד לעצמו, והוא אמרו וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. המעניין הוא שבשלושת הדברים הללו המלך הכי חכם נכשל, שלמה המלך. הכישלון של שלמה המלך בשלושה שלא תעשה, בהשקפה הראשונה עכשיו בזמן הגלות שאין לנו מלך ישראל, כל העניין הזה של פרשת המלוכה כאילו כביכול לא נוגעת לנו בפועל, עד שנזכה לגאולה השלמה. אבל באמת תכף אתם תראו שזה נוגע לנו לחיי היום יום שלנו, כן? אבל בעזרת השם שיבוא המלך המשיח שאנחנו מדברים עליו, הוא כבר יישם את זה. אבל אין זה אומר שזה לא רלוונטי אלינו, ותכף נראה שזה ממש ברור רלוונטי ושייך אלינו. אלא ברור שגם כאן, כמו כל התורה, יש רעיונות נשגבים שכל אחד מישראל צריך ללמוד בכל דור ודור. אז קודם כל אנחנו נראה מה קרה לשלמה המלך, שהוא החכם מכל האדם והוא נכשל. והגמרא בסנהדרין כף א', היא אומרת בפירוש, אמר רבי יצחק, מפני מה לא נתגלו טעמי תורה? הרי טעמי התורה, טעמי המצוות, התורה לא כותבת טעם. שהרי שתי מקראות נתגלו טעמם, נכשל בהם גדול העולם. הנה פה הוא נתן לנו שמצוות לא תעשה, והוא אמר פן ירום לבבו. הוא אמר, זאת אומרת, זה טעם, זאת אומרת, אם אתה תרבה סוסים, תרבה כסף, יהיה לך גאווה. אז למה פה, ושימו לב, הוא אומר פה, שתי מקראות נתגלו טעמן, לא שלוש, אלא שתיים. כן, נכשל, תכף נראה את ההבדל בין הבבלי לירושלמי. אז הוא אומר, כתכתיב, לא ירבה לו נשים, אמר שלמה, אני ארבה ולא אסור. מה שלמה המלך אמר? זה לא רלוונטי אליי, כי אני אדם חכם,
ואני יהיה לי הרבה נשים והכל, ואני לא אפול. ולא אסור, כן? וכתיב, והיא לעת זקנת שלמה, נשיו היטו את לבבו. ומי ניצח? הנשים שלו. וכתיב, לא ירבה לו סוסים. אמר שלמה, אני ארבה ולא אשיב. אני בחוכמתי כמובן יכול לקחת, זאת אומרת, המצווה הזאת היא רלוונטית לכל מלך, חוץ ממני. ותצא מרכבה ממצרים. והנה כאן בגמרא, כשלמה המלך נכשר רק בשתי מקראות שנגללו טעמם. אמרנו לא ירבה לו סוסים ונשים, מה עם כסף? אז בירושלמי, בסנהדרין י"ג, הוא אומר שהוא נכשל גם בלב השלישי, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. אמר שלמה, שלושה דברים שחקה עליהם מידת הדין חיללתים. שלמה המלך אומר, שלושה, הוא בעצמו מודה שהוא עבר על שלושה לבים. אחד, לא ירבה לו נשים, כן? אני חובר לשירה 22, לא ירבה לו סוסים, והיה לי שלמה 40 אלף ורבות סוסים לקו ו-12 אלף פרשים. שלוש, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. כתוב, ויתן המלך את הכסף בירושלים כאבנים, היה לו כל כך הרבה כסף. אמר רבי יהושע בן לוי, עכשיו פה יש בעיה, אז אנחנו נדון איך זה ששלמה המלך נפל. אבל בוא נשאיר את זה לאחר כך. קודם כל בוא נראה מדרשים יפים מאוד על מסע ומתן בין הטקסט לקדוש ברוך הוא. בא יוד, כן? הוא אמר לא ירבה לו. מה אות הראשונה? יוד, כן? אז הוא אומר יוד שבירבה כתרגו. תנא רבי שמעון בר יוחאי, עלה ספר משנה תורה ונשתתה לבני הקדוש ברוך הוא, בעד ספר דברים, ואמר לבני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתבת בתורתך, כל דייטיקה שבטלה מקצת, בטלה כולה. זאת אומרת, כל תיעוד שיש לנו בתורה, אם אתה מוריד טיפה, הכל בטל. והנה בא שלמה המלך, ביטל את היוד, אז ביטל את כל התורה. והרי שלמה מבקש לעקור יוד ממני. איך הוא ביקש? הוא ביקש, הוא אמר, לא ירבה, הוריד את היוד, הוא אומר, אני ארבה. אז איזה אות הוא החליף? הוא החליף את היוד באלף. אבל הוא ביטל את היוד. אז היוד יצא פגועה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, שלמה ואלף כיוצא בו בטלים, ודבר ממך אינו בטל. שימו לב את המילה שלמה ואלף. הוא לא אמר מיליון, הוא לא אמר מאה, הוא לא אמר רבבה. הוא אמר אלף, זה מעניין. שלמה ואלף כיוצא בו בטלים, ודבר ממך אף קוצו של יוד לא יתבטל בתורה. אבל התלונה היא תלונה. גם במדרש ויקרא רבה, אותו דבר, בא שלמה, המלך נכשל בשלושה לא תעשה אלו. ספר משנה תורה עליו ונשתתה לבני הקדוש ברוך הוא, אמר לפניו ריבונו של העולם, עקרני שלמה ועשאני פלסטר. זאת אומרת, שלמה המלך בא והוא עקר אותי ועשה אותי שקר, פייק ניוז, שכל די תקה ששניים ושלושה דברים בטלים ממנה, כולה בטלה. כמו שאמרנו מקודם, כל תיעוד, כל צוואה אפילו, אפילו כל צוואה שיש, כל דבר שיש, ואם בטל דבר, בטל כל הדבר, כל התיעוד בטל. והרי שלמה המלך ביקש לעקור יוד ממני, הוא ראית היוד של ירבה, כתיב ולא ירבה לו נשים, וירבה לו, לא ירבה לו סוסים, וירבה לו סוסים, לא ירבה לו כסף וזהב, וירבה לו כסף וזהב. אמר לו הקדוש ברוך הוא צא לך, הרי שלמה בטל ומאה כיוצא בו, ויוד ממך אינה בטלה לעולם. אז מה קורה פה עם הבלגן הזה? ובכל זאת הוריד עקר את היוד. יש כאן שאלה, שאלה סתם, שאלה פילוסופית, למה באה היוד והתלוננה ולמה בספר דברים? האם כל עם ישראל למשל שומר את השבת? לא. אז למה לא באה השבת ואמרה, עם ישראל עוקר את השין ואת הזין של שמור וזכור ממני? אז למה לא מתלוננים? אומר בשאר המצוות זה מצוות ספציפיות, לא של מלך. אז אם אדם חוטא בשבת, חוטא בשבת, ברוך השם, יש הרבה יהודים שמקפידים על השבת כקוצו של יוד. אבל פה זה מלך. אבל אם המלך מפספס, זה כל העם מפספס. לכן העניין פה שמלך, שרואים הוא עוקר יוד, אז הוא עוקר את כל התורה כולה. אז זה לא פשוט. אנחנו חייבים להיכנס פנימה, לצלול ממש עמוק ולראות מה הכוונה פה. גם בדברי הרמב״ם, בספר המצוות, מצווה שין סמך, אומר, אחרי שסיים תעשה, הוא אמר לו, אוסיף לבאר כשלמה המלך טעה בשלושה לבים הללו, והוא לקח נשגב לכל אחד מישראל, שלא להתחכם במצוות השם, והנה הדברים בלשון קודשו. אני רוצה להקריא לכם את הרמב״ם, הוא ברור מאוד, אבל אני אסכם אותו במשפט אחד.
למה, מה קרה עם שלמה אומר, למה התורה דווקא פה נותת טעם? למה היא לא נותת טעמים במקומות אחרים, דווקא בעניין של המלך? אז הוא אומר לשון הרמב״ם, הוא כבר באר האל התברך בכתוב טעם שלוש מצוות אלו, רצוני לומר, לא ירבה לו סוסים ולא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. ובעבור שנודעו טעמם וסיבתם, הגיע בעבורם מהנטייה מהדת, מה שכבר התפרסם מסיפור שלמה המלך, עליו השלום, עם גודל מדרגתו בידיעה והחוכמה והיותו ידיד השם, אמרו שיש בזה רמז והערה לאנשים, שהם אילו ידעו טעמי המצוות כולם, יקרה להם הנטייה מהדת, כי אם זה השלם בחוכמה גדול במעלה, כבר דימה בזה וחשב שאין הפעולה הזאת בהכרח סיבה לעבירה היא. מה יהיה שכל ההמון עם חולשתו? הנה יחשבו בהם ויאמרו, כלום היה אסור כך או ציווה בכך, אלא מפני כך. אני נזהר מהדבר שבעבורו ציווה במצווה הזאת, ולא אשים לב עליה, ואז יהיה נפסד יושר הדת. ולכן הסתיר האל יתברך טעמם, ואין מהם גם אחד שאלה טעם ועילה וסיבה. אבל רוב הטעמים ההם היה מן הצורך שלא ישיגם שכל להמון ולא יבינם. בוא נסביר מה הרמב״ם החזק הזה, מה הוא מסביר. הוא אומר, דווקא פה הוא רצה להראות לנו, אם היה נותן טעם למצוות, אז כל אדם, אם שלמה המלך שהוא חכם מכל אדם, ותכף נראה פסוקים, שהחוכמה שלו זה לא מלידה, זה הקדוש, אחרי שהוא נולד חכם, הקדוש ברוך הוא נתן לו מעצמו חוכמה, שאף אחד לא היה חכם כמו שלמה. אז מה שלמה אמר, אמר, יש פה טעם, לא יהיה לחזור למצרים, כן, לירום לבבו, ייתו את לבבי הנשים, אצלי זה לא ילך, כי אני יש לי אקסטרה איי-קיו, ואני כבר אתגבר, אז בגלל שהיה טעם, אבל אם לא היה טעם, אז שלמה המלך אולי לא היה מתגרה בזה. אז הוא אומר, אם שלמה המלך בכל אדם הלך, מצא סיבה למה המצווה הזאת לא שייכת אליו, מה איתנו שאנחנו פשוטי העם, שהשכל שלנו לא מגיע לנקודה הכי קטנה, אנחנו בטילים ב-60 בחוכמה לעומת שלמה המלך, גם אנחנו היינו נופלים. והיינו אומרים, בזה אני יכול להתגבר, זה ודאי לא שייך אליי, זה שייך לשכן, זה שייך לאחי, זה שייך לחבר שלי, אבל זה לא אליי, זה לא מתאים לי. לא. אז לכן באמת התורה לא כתבה, והיא כתבה בו טעם כדי ללמד אותנו שלא ללכת אחר הטעם. ותכף נסביר את זה ביתר יסודיות, אלא ללכת בעניין הציווי, לא בעניין הטעם. זאת אומרת, אם אני מכבד את אבא שלי ואמא שלי, כן, אז אני מכבד את זה בגנה הגיונית, אם אני מכבד את אבא שלי ואמא שלי בגלל הרציונל, בגלל ההיגיון, אז גם הגוי מכבד, אז מה ההבדל ביני לבין הגוי? הגוי לא מכבד את אבא שלו ואמא שלו. אתם יודעים מה ההבדל ביני לבין הגוי, בינינו לבין הגויים? ההבדל שאנחנו מכבדים אבא ואמא בגלל הציווי, כבד את אביך ואת אמך, לא בגלל הטעם. אוי ואבוי, אנחנו ניקח טעם. למה אם ניקח טעם? ואם יש אבא שירגיז את הבן שלו, אז הבן שלו יבוא יגיד, תשמע, אבא שלי מרגיז אותי, זה כשאני מכבד אבא, זה רק אם האבא באמת הוא מכבד אותי, אז אני אכבד אותו. חושב שאבא שלו חבר שלו. אז לא להתחיל להמציא כל מיני טעמים. תכף נראה שיש מצווה לדעת את הטעמים, אם יש טעם. אבל הסיבה לעשות את המצווה, זה לא הטעם, זה הציווי. אז לכן אצל שלמה המלך, בא הראה לנו ששלמה המלך החכם מכל אדם נפל בגלל הטעם, אז אנחנו צריכים ללמוד קל וחומר משלמה המלך, שאם הוא נפל, קל וחומר בן בנו של קל וחומר, שכל אדם בעולם יכול ליפול בשלושת הדברים הללו. זאת אומרת, זה לא רק למלך, זה לחיי היום יום שלנו. בעלי התוספות על התורה, בלשון קודשם אומר, למה אסור לבלטורום לבבו? טעם שהזכיר וכסף זהב לא ירבה לו. זאת אומרת, אם אדם יהיה עשיר מאוד, הוא יחשוב כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, הוא יתנפח כמו בלון, הרי לנו דברים ברורים, כי מה שכתוב לבלתי רום לבבו מאחיו, הוא טעם על הלא תעשה השלישי, וכסף וזהב לא ירבה למאוד, כדי שלא יבוא להתגאות על אחיו. אז זה טעם, אז הוא נתן טעם, למה אסור שיהיה הרבה כסף? אבל פה הוא נתן טעם, כמו שום אני חוזר, זה רק ללמד אותנו שלא לעשות את המצווה עשה או לא תעשה בגלל הטעם. הכל בגלל הציווי. עוד אותו דבר לגבי, שמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תמים. זוכרים שלמדנו על ברכת המזון? למה עושים ברכת המזון? ולמה מזכירים את המוות בברכת המזון בברכה הרביעית, הטוב האמיתית? כי בברכת המזון, שאתה אוכל, אתה מתחיל לחשוב, כוחי ועוצם ידי.
אתה עלול לשכוח, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך, שוכחים, כי אתה מתחיל לחשוב שאתה בעצמך אלוהים. לכן הוא בא ומבאר, הרי מבואר כי ריבוי הכסף הזהב מביא את האדם לידי גאווה, ורם לבבך ושכחת. מי שעולה מידת הגאווה עליו, הוא גם שוכח את השם. וגם כסף לא ירבה לו, ולבלתי רום לבבו מאחיו. הכל עניין של גאווה. אז תראו את המסקנה, המסקנה של הרמב״ם, ויש בזה לקח נשגב לכל אחד מישראל, שלא קיים המצוות רק מחמת עמים מיוחדים. כי אז הוא עלול לפתור עצמו מכמה מצוות, בטענה שטעמים אלו אינם שייכים אצלו, אלא יקיים הכל באמונה פשוטה. רבותיי, אם אתם תשימו לב, פרק י"ח, ממש אחרי שלושת המצוות הללו, הלא תעשה, אתם תראו מצווה מיוחדת במינה. מה המצווה? שימו לב בפרשת המלך, מיד אחרי זה בפרק י"ח, פסוק י"ג, תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה זה תמים? תעשה בתמימות, אל תתחכם. כתוב, אמרנו לעשות, אסור לבשל תה בשבת, זאת אומרת כלי ראשון, כלי שני, תעשה כלי שלישי. אל תגיד לי, אני לא מתחבר, זה לא הגיוני בשבילי. קודם כל תעשה. זוכרים שהתגשנו את המילה ועשית? קודם כל לעשות. אחר כך אתה יכול ללכת לבית מדרש וללמוד לפני ולפנים, למה צריך כלי שלישי? מה זה קלה בישול? מה זה לא קלה בישול? מה כל הדברים? פתאום אתה תראה שיש הכל. אבל לא להתחיל לבוא להגיד טעמים, כן? כי אם אתה תתחיל להיות טעמים ולא להיות טעם עם השם אלוקיך, אתה עלול להגיד שהמצווה הזאת לא שייכת אליך. אין דבר כזה מצווה לא שייכת אליי. אם יש מצווה לא תלך רכיל בעמך, אפילו אדם באמת שיודע לשלוט בעצמו, צריך להיזהר מרחילות. אם כתוב לא תנאף, סימן שיש את היכולת לאדם לנאוף. צריך להיזהר ולא תגיד אצלי, זה לא משחק. אין דבר כזה. הכל, כל אדם לכל דבר שייך, ואנחנו צריכים לעשות את זה משום הציווי. שאנחנו חייבים ללמוד מפרשת המלך, שהזכיר בה כתוב טעמי המצוות ונכשל בהם גדול העולם, שלמה המלך. ומזה נזכיר להבין שצריך לעבוד את השם בתמימות, בלי שום חקירות והתחכמויות. אז מה אנחנו לומדים? שוב מה הלקח? על פי האמור, אומר המצווה המיוחדת, הוא אומר, והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר מלפני הכהנים הלוויים. פה אנחנו נראה את רשי ואת הגמרא, ותראו מה זה, כמה עותקים של ספר דברים היה לו. אז הוא אומר, מקור הדבר בסנהדרין כף א', את משנה התורה, שתי ספרי תורות. שמעתם? שתי ספרי תורות. אחת שהיא מונחת בבית גנזיו, ואחת שנכנסת ויוצאת עמו. זאת אומרת, היה אחת בבית הגנזי, ואחת שהיה אצלו, ממש סמוד אליו, כל הזמן. למה צריך שתיים? למה צריך שני ספרי תורה? אז הוא אומר, לפי האמור, יש לומר הביאור הזה, כי בוודאי מצווה גדולה לחפש ולמצוא טעמים. שלא תחשבו עכשיו שאם יש טעם, אז אין טעם ללמוד את הטעם. זה מצווה ללמוד את הטעם. אבל אל תעשה את המצווה בגלל הטעם. כי כתוב, נעשה ונשמע. מה זה? קודם כל תעשה. אחרי זה נשמע, יש מצווה ללמוד. לכן יש לנו את הפרדס. מה זה הפרדס? הפרדס זה על כל מצוות התורה. אצל הראשונים, הרמב״ם בספר המצוות ובספר החינוך, ואצל האחרונים, רבותינו הקדושים, מאור העולם, עשו מטעמים לאביהם שבשמיים, וטעמו, ספר טעמי המצוות, ונתנו טעם למצוות. אבל צריך לדעת כי טעמי המצוות אין להם סוף. למה אין להם סוף? כי באמת הקדוש ברוך הוא נותן את הטעם, והקדוש ברוך הוא אין סופי. יכול להיות שהטעם שאנחנו הסלחנו ללמוד מהרב שלנו מבית המדרש, זה אחד מיני רבים, אבל 70 פנים לתורה יש עוד הרבה טעמים. אבל זה מצווה ללמוד את הטעם, אבל מצווה ללמוד את הטעם ולא לעשות את המצווה בגלל הטעם. הבנו? כמו שהקדוש ברוך הוא נותן התורה אין לו סוף, לכן אסור לסמוך על הטעמים שאנו נותנים למצוות התורה, כדי לפתור בכך אדם לקיים מצווה זו, משום שלא שייך אצלו טעם זה, כן? הוא לא שייך אצלו הטעם הזה. הבני יששכר, הוא אומר את זה בחודש תשרה, מחויבים אנחנו לעשות המצווה כאשר ציווה אדוני אלוהינו בכל המצוות, שאין אנחנו מחויבים לחקור למה ציוונו מצווה כזאת. הגם שמצווה בידינו להמציא טעמים למצוות לפי שכלנו, אבל חלילה לבטל איזה מצווה בעבור שלא נוכל למצוא לה טעם, כי המצוות הם שכל אלוקי, ומי יבוא אחר המלך? זאת אומרת, הרבה שימו לב, הרבה מהחבר'ה שלנו באים ואומרים,
אני לא מתחבר למצווה הזאת. מה זאת אומרת לא מתחבר? מה זאת אומרת לא מתחבר? זאת אומרת, זה לא תופס את השכל שלו. אבל אוי ואבוי אם אני אעשה את המצווה בגלל השכל, כי אם כל אחד יעשה לפי שכלו, אז יהיה לנו 1,000 תורות, יהיה לנו 6 מיליון יהודים, 6 מיליון תורות. יש תרי"ג מצוות, ויש מצווה לדעת את הטעם, אבל לא לעשות את המצווה בגלל הטעם, אלא בגלל המצווה, הציווי. הנה כי כן, אחרי שיגלה הקדוש ברוך הוא הטעם על 3 לא תעשה שהמלך מוזר בהם, אשר שלמה המלך נכשל בהם, בחושבו שאצלו זה לא שייך טעמים הללו, הוסיף הקדוש ברוך הוא מיד מצוות עשה על המלך. והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, אחרי שהוא אמר 3 לא תעשה, הוא אמר תכתוב לך 2 ספרי תורה, את משנה תורה תכתוב פעמיים, אחד אמרנו לבית הגנזים ואחד שתהיה צמודה אליו. אבל אנחנו צריכים להבין למה 2, כי אותו ספר תורה שמותח בבית, שמונח בבית הגנזים, הוא כנגד חלק התורה שהמלך עוסק בו יומה ולילה, להשיג טעמי המצוות בדרך הפרדס. זאת אומרת, אחד בבית הגנזים, כשאתה הולך לבית המדרש, שם אתה לומד את הפרדס. וזה מונח בבית הגנזים. כלומר, חלק תורתו שניתנה לו מן השמיים לבאר מצוות התורה. אבל מה ספר התורה השני, שהוא נכנס ויוצא עמו? הוא כנגד מצוות התורה שצריך לקיימם באמונה פשוטה. לכן הוא נכנס ויוצא עמו כדי שיראו כל ישראל שהוא מקיים כל המצוות בלי שום התחכמות. כבר למדנו, אמרנו שספר דברים הוא ספר המעשה. זה עולם המעשה. אז שוב אני אומר, למה 2 ספרי תורה? ספר תורה בבית הגנזים זה ללמד אותנו שמצווה ללמוד טעמי המצוות. ואם אני רוצה להיכנס לפרדס, אני אכנס לפרדס ואכנס לבית המדרש. אבל משהו הולך ויוצא עמו, ספר התורה שנמצא אצלי צמוד, אני מראה לעם שאני מקיים קודם כל את המצוות. אני לא מקיים אותם בגלל הספר שנמצא בבית הגנזים. אני מקיים אותם פשוטם כמשמעם, בתמימות. תמים תהיה עם השם אלוקיך. לכן יש שיפנה 2 ספרי תורה. אני חוזר על הפסוק שאמרנו, תשימו למאמר, וקרא בו כל ימי חייו למען ילמד ליראה את השם אלוקיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם. אלה מה שיש לו ביד, מה שיש לו בחק, כן? בחקו, זה הספר התורה שהוא ספר עשייה, בלי שום התחכמות. כי אם אתה תתחכם, אתה לא תקיים את המצווה, כמו ששלמה המלך נפל. ויש לדקדק מאחר שכתוב למען ילמד ליראה את השם אלוקיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת, הרי זה כולל כל מצוות וחוקי התורה. מדוע אם כן הוסיף הכתוב את החוקים האלה לעשותם? אך לפי האמור העניין נפלא, כי הרי תכלית המצווה שיכתוב לו המלך משנה תורה, 2 ספרי תורה, אחד שמונח בבית גנזיו ואחד שיוצא ונכנס עמו. זאת אומרת, כמו שאמרנו, מה שנמצא אצלו זה ספר המעשה. ומה שנמצא בבית הגנזים זה ספר הלימוד הפנים של התורה, להיכנס לתורה שבעל פה, להיכנס לפרדס ולדעת את הטעמים. שוב אני מדגיש שלא יחשוב אדם שאין מצווה לדעת את הטעמים. ודאי שיש מצווה לדעת את הטעמים, אבל השורה התחתונה לא לעשות את המצוות בגלל הטעם, אלא בגלל המצווה. לכן אנחנו מיוחדים שיש לנו גם חוקים. אני פעם שאלתי שאלה, ואם אני אשאל שאלה עכשיו רנדומלית לכל החבר'ה שנמצאים עכשיו בשיעור, ואני אשאל מה יותר קל לאדם לעשות? ממה? מה, מצווה הגיונית? זאת אומרת מצווה שכלית? או מצווה שמעית שאין בה היגיון כמו פרה אדומה? רוב האנשים עונים לי ודאי מצווה שכלית, כי השכל קולט את זה, אז אני מתחבר למצווה. אבל מצווה חוקית כמו פרה אדומה, או כמו שבת, כשרות, כן, להתגלח בתער, כל אלה חוקים, אז יותר קשה לי, כי אין בזה שום היגיון. אז תשמעו טוב טוב מה אני רוצה להגיד לכם. הסיכום, לא אני, בשם חז"ל, הרבה יותר קל לעשות חוק מאשר מצווה שכלית. למה? כי החוק הוא ממילא בלי טעם, אז ממילא אני עושה את זה בגלל המצווה. אין לי שום אופציה לעשות את זה בגלל הטעם. אבל מצווה עם טעם, אני צריך לעלות אותה מדרגה. אתם יודעים לאיזה מדרגה אני מעלה אותה? אני מעלה אותה למדרגה של חוק. זאת אומרת, אני צריך לעשות את המצוות כחוקים. לכן הוא אומר, את חוקיי ותורותיי. אז אם אני מעלה את המדרגה שלי, ואני מכבד את אבא שלי ואימא שלי ואת הרב שלי, כן? ואת הזקן שנמצא בשכונה, לא בגלל שזה הגיוני. אני בגלל שכתוב בפירוש בתורה שאני צריך לכבד אותם. אז אני עושה את זה משום הציווי. אז הרבה יותר קשה לעשות מצווה, כי את המצווה עם הטעם, אני צריך רגע אחד לשכוח מהטעם.
ולעשות את זה רק בגלל הציווי. אני מקווה שאני ברור בדבר הזה, ואני אמשיך הלאה. תודה רבה. אני אמשיך הלאה. עכשיו בוא נראה מי זה שלמה המלך. איך יכול להיות ששלמה המלך נפל בעניין הזה? זה מאוד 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 מעניין. אז אני הולך למלכים א' פרק ג' פסוק ג', ויהב שלמה את אדוני ללכת בחוקות דוד אביו. בגבעון נראה אדוני לשלמה בחלום הלילה, ויאמר אלוהים שאל, מה אתן לך? ויאמר שלמה, אתה עשית עם עבדך דוד אבי חסד גדול. זאת אומרת, הוא שואל אותו, מה שאתה רוצה, תן בקשה, מה שאתה רוצה. הוא אומר לו, ואתה, אדוני אלוהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ואנוכי נער קטון, להזכירכם, הילד הוא בן 12, עוד לא בר מצווה, לא ידע צאת ובוא, ונתת לעבדך לב שומע, זוכרים את השיעור ועשית הישר והטוב, לב שומע, לשפוט את עמך להבין בין טוב לרע, מה זה דין ומה זה לפני משורת הדין, כי מי יוכל לשפוט את עמך הכבוד הזה? הוא שאל, תראו, לא ביקש, לא ביקש לא כסף ולא זהב, ביקש כוח לשפוט לפי הדין ולפני משורת הדין, שיהיה לו את הישר והטוב. הקדוש ברוך הוא כל כך שמח מהבקשה, ויתב הדבר בעיני אדוני כי שאל שלמה את הדבר הזה, ויאמר אלוהים אליו, יען אשר שאלת את הדבר הזה, ולא שאלת לך ימים רבים, ולא שאלת לך עושר, ולא שאלת נפש אויביך, ושאלת לך אהבין לשמוע משפט, הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם ונבון. רבותיי, ה-IQ של שלמה זה מתנה משמיים, חוץ מהמתנה שהוא קיבל מילדותו. עצם זה שהוא ביקש את הבקשה הזאת בגיל 12, זה כבר מראה לך שהוא גאון. אבל נוסף לזה שהוא גאון, הוא עילוי גדול, הוא עוד הקדוש ברוך הוא נותן לו לב חכם ונבון, אשר כמוך, שימו לב לפסוק, אשר כמוך לא היה לפניך ואחריך לא יקום כמוך. הבנתם? מבריאת העולם עד היום לא היה חכם כשלמה. וגם אשר לא שאלת, נתתי לך. עכשיו בגלל זה, יהיה לך גם עושר וגם כבוד. אשר לא היה כמוך איש במלאכים כל ימיך. איזה פרק נהדר. ותראו את ההמשך. ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד ורוחב לב ככל אשר על שפת הים, ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם ומכל חוכמת מצרים. הרי חשבו שחוכמת מצרים היא מספר אחד בעולם. ויחכם מכל האדם. עכשיו שימו לב לפסוק הבא, וידבר 3,000 משל ויהי שירו 5,000 ויבואו מכל העמים לשמוע את חוכמת שלמה. אז אם אני שואל אתכם בשאלה טריוויה, סתם שאלה, כן, תסתכלו לפשט, אדם שואל, תגיד, כמה משלים משל שלמה? מה התשובה לפי הפסוק הזה? לפי הפסוק הזה, כמה הוא עשה משלים? 3,000, נכון? תכף אתם תראו מה זה עוגמק של תורה. זה לא 3,000, 3,000, כמו שאומרים באנגלית. זה לא 3,000. באמת תספרו את המשלים שיש במשלה, אין 3,000. אז מה זה ה-3,000? טוב, זה נתעזר בסבלנות ונגיע לזה. אז השאלה הגדולה שאנחנו שואלים, איך שלמה המלך שזכה לקבל מהקדוש ברוך הוא חוכמה כזאת גדולה, ובשכר שלו קיבל דברים גם גשמיים, גם את הכסף והכבוד הוא קיבל, איך יכול להיות שהוא קיבל מלהבחין בין טוב לרע, נכשל בסופו של דבר, על ידי כך שהוא התחכם בחוכמתו על 3 מצוות לא תעשה ונכשל בהם. איך זה יכול להיות? מבחינה הגיונית, כי איך דווקא שלמה, אם זה סתם מלך אחר כנופל, אז אני יכול להבין, אבל שלמה המלך החכם מכל אדם. ועוד שאלה חזקה במסכת שבת בדף נון וב, אם אתם זוכרים את הדף המפורסם הזה, בוא נתחיל עם דוד המלך. כל האומר דוד המלך חטא אינו לא טועה. באותו לשון הגמרא אומרת, כל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה. שמעתם? הנה יש לי את הציטוט, אתם יכולים לפתוח מסכת שבת דף נ"ו עמוד ב', וכתוב בפירוש, בפשט, כל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה. אז יש לנו כבר 2 שאלות. שאלה ראשונה, איך שלמה נפל? ואם אנחנו אומרים נפל והוא חטא, וכתוב בפירוש חטא 3 חטאים, איך פה כתוב בגמרא, כל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה? זה כנראה אנחנו צריכים לבר איך אמר על דוד המלך, כל דוד אומר דוד חטא אינו אלא אותו עוי. אז בוא נבין את זה. איך מתיישב המאמר הזה עם כל המאמרים שהבאנו?
הרי הוא חטא, והרי שלמה, והמסע ומתן, כן, אם הקדוש ברוך הוא אמר, הרי שלמה בטל ומאה קוצב ויוד ממך אינה בטלה לעולם, מדוע לא הסתיר הקדוש ברוך הוא את טעמי מצוות המלך? אז אם באמת הטעם הוא שהפיל את שלמה, אז השאלה השלישית, למאמת, שהיא הכללית, למה הקדוש ברוך הוא נתן טעם? טוב, אנחנו ענינו בהתחלה למה, אבל אני רוצה לתת עוד עומק. הרב פנחס פרידמן, הוא מביא בעצמו רעיון נכבד בתחילו ורחימו, על מה שהוא נתבונן במאמר בגמרא שהבאנו עכשיו מסנהדרין כף א', הוא אומר, מפני מה לא נתגלו טעמי התורה? שהרי שתי מקראות נתגלו טעמה, נכשל בהן גדול העולם. שתי מקראות זה לפי הבבלי, נכון? לפי הירושלמי זה שלוש. מבואר מזה כי בכוונת... מה? זה קטע אחרי מה? זה הכל יש לו כתב לטוב לפני זה. לפני שלמה הוא חטא. לפני שלמה עושה משהו עזר. כן, נמשיך. במבואר מזה כי בכוונת תחילה נמנע הקדוש ברוך הוא מלגלות טעמי המצוות. כי ידע שאם יגלה טעמי המצוות, ייקשלו בהם הבריאות, כמו שנחשד שלמה. נכון? אמרנו את זה כבר בהתחלה. אם שלמה המלך טעה, אז המסר השכל זה לא למלכים, זה לנו. שכל אדם יכול לטעות. אל תביא את הטעם, כי אם אתה תביא טעם, כל אחד יש לו את הטעם שלו. בדיוק כמו באוכל. מה אומרים? על טעם וריח, אין מה להתווכח. יש אדם אוהב זחוג, ויש אדם לא יכול להיות לשים חריף בפה. טעם וריח, אין מה להתווכח. יש אדם אוהב חומוס, ויש אדם לא אלרגי לחומוס. אז כל אחד, כמו באוכל שיש טעם וריח, גם במצוות, הטעם של זה הוא לא כמו הטעם של זה, אבל יש 70 פנים לתורה. מדוע אם כן בחר הקדוש ברוך הוא לגלות טעמי המצוות דווקא בשתי מצוות הללו, או לפי הירושלמי והמדרש בשלוש מצוות, שהן מיוחדות דווקא למלך ישראל, אבל לפי המבואר כבר ידע הקדוש ברוך הוא מראש שיש סכנה לגלות טעמי המצוות. הרי הקדוש ברוך הוא יודע שיש סכנה. שהרי מטעם זה לא גיל השאר טעמי המצוות, לכן מהטעם הזה הקדוש ברוך הוא לא נתן את השאר. אז למה הוא נתן בכל זאת בשלושת אלה? הרב פרידמן, פנחס פרידמן עונה לפי דעתו על פי מה שמצאנו אצל דוד המלך עליו השלום. במה הוא נכשל? שנכשל בדבר עבירה כדי להורות תשובה ליחיד. כמו ששנו בגמרא במסכת עבודה זרה דף ד', אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, לא דוד ראוי לאותו מעשה דבת שבע. רבותיי, אתם יודעים מה היה עם דוד? גם זה כתוב בסכת סנהדרין. הרי דוד, רק להזכיר לכם, מה שהיה, דוד המלך, הוא נפגע קצת מהתפילות. כן, הוא בא ואומר, כתוב אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. זה המרכבה, נכון? אבל מי הרגל הרביעית של המרכבה? הרגל הרביעית של המרכבה זה דוד המלך. אז הוא אומר, למה לא כתוב גם אלוקי דוד? למה לא אומרים אברהם, יצחק ויעקב ודוד? הרגל הרביעית. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אותם ניסיתי, אותך לא ניסיתי. אז הוא אמר לו, תנסה אותי. הוא אומר לו, אתה בטוח? הוא אמר לו, כן, אבל אתה יודע, זה מדובר פה בעריות. אתה יודע, אין אפוטרופוס לעריות. הוא אמר, תנסה אותי. ואז הקדוש ברוך הוא, מה זה אמר, תנסה אותי? דוד המלך חשב שהוא חכם, תראו איך הוא התחכם. מה הוא התחכם? היה לו 18 נשים. אז הלך והיה לו יחסי אישות כדת וכדין עם נשותיו, כדי שאם הקדוש ברוך הוא יגרה אותו עם איזה אישה, שהוא ישלוט בעצמו, כן? אבל הוא שכח את הגמרא, שהגמרא אומרת, כן, שבעריות אין סובה, אין סובה, כן? במים אתה יכול לשתות עד נקודה מסוימת, אבל בעריות אין סובה. אדם הוא לא שבע אף פעם, הוא שכח את זה. אז הוא אומר, אז הוא הביא לו, ואז בא השטן והפיל את החבית, והוא ראה את בת שבע, כן, כשהיא הולכת למקווה. ואז אנחנו יודעים את הסיפור עם בת שבע. אבל הוא אומר, שאומר, משום לא דוד ראוי לאותו מעשה. בכלל דוד יכל כן להשתלט על זה. אז למה הקדוש ברוך הוא עשה שהוא ייפול? הוא אומר, ולא ישראל ראויים לאותו מעשה. זאת אומרת, דוד לא יצא, באמת הוא לא חטא עם בת שבע. ועם ישראל לא חטא עם חטא העגל. שמעתם? איזה חידוש? אלא למה עשו? אז למה, מה קורה פה? תסבירו לי, הגמרא שואלת, מה? במסכת עבודה זרה, דף ד', דף ד' עמוד ב', דף מפורסם מאוד. אז למה עשו? לומר לך שאם חטא יחיד, אומרים לו, כלך אצל יחיד. ואם חטאו ציבור, אמרו לו, אומרים לו, לכו אצל ציבור. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גרם לכך שדוד יעשה חטא, שאם הוא חטא, והקדוש ברוך הוא סלח לו, ויש תשובה לזה, אז כל דבר יש לו תשובה. עכשיו יבוא אדם יחיד כמו אלישע בן אבויה, זוכרים מה אלישע בן אבויה אמר? שמעתי קול מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים, חוץ מאחר. רבי מאיר אמר לו, מאיפה שמעת את זה? לא שמעת טוב.
אין דבר כזה חוץ מאחר. הוא אומר, אם דוד המלך עשה את החטא, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה, שדוד יעשה את החטא, ללמד כל אינדיבידואל, כל אדם פרטי בעולם, שאם הוא עשה חטא, הוא יכול לעשות תשובה. ומה עם עגל הזהב? גם עגל הזהב יכלו להשתלט עם ישראל. אבל זה היה גזרת המלך. אני לא יודע אם צילמתי את זה פה. לא. אבל זה בגמרא כתוב. אם זה, יש גזרת המלך שהם יעשו את החטא. למה? שאם על עבודה זרה הקדוש ברוך הוא אמר למשה סלחתי כדבריך, אז כל דבר הקדוש ברוך הוא. אז חטא עגל הזהב זה חטא ציבור. וחטא דוד המלך זה חטא יחיד. אז גם יחיד בכל מצב יכול לחזור בתשובה, וגם ציבור בכל מצב יכול לחזור בתשובה. לכן באמת הקרדיט ניתן, זאת אומרת שהחטא של דוד והחטא של עם ישראל, הוא לא היה באמת חטא בגללנו, למרות שאנחנו צריכים לעשות תיקון ודוד עשה תיקון. למרות זאת, הקדוש ברוך הוא גזר שנעשה את זה, כדי שנלמד שאפשר לעשות תשובה בכל דבר. שמואל, רבי שמואל בן נחמני אמר רבי יונתן, מה דכתיב נאום דוד בן ישי, הוא נאום הגבר, הוא כמעל, נאום דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה, והנה שנינו בגמרא בבא בתרא קופתת זין, דוד שהניח בן כמותו, נאמרה בו שכיבה. עכשיו, כל זה לעניין שלנו, אנחנו אצל שלמה המלך. הוא אומר ששלמה המלך זה היה דופליקייט, זה היה העתק, ממש העתק שכפול של דוד המלך. כי כל מה שקרה לדוד, קרא לי שלמה. אז לכן לא כתוב וימות דוד וישכב דוד עם אבותיו. הוא אומר שנאמרה בו שכיבה. מעתה יש לומר כי כמו שהיה אצל דוד המלך, כן היה אצל שלמה בנו, שפרש הקדוש ברוך הוא בכוונה תחילת עמי המצוות בשלוש מצוות אלו, כדי שיקשל בהם שלמה המלך החכם מכל אדם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, לפני עיוור לא תיתן מכשול, הוא שם את המכשול בכוונה לשלמה המלך, שכדי שיעשה את החטא. למה? כדי ללמד אותנו, ועל ידי זה יזכילו כל בני אדם לקיים את כל המצוות, לא בגלל הטעם, אלא בגלל תמים תהיה עם השם אלוקיך, אל תתחכם. זאת אומרת, אם אני אומר את המילה תתחכם, מה השורש של המילה תתחכם? חכם. מי החכם מכל האדם? שלמה המלך. אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן לשלמה המלך ליפול, החכם מכל האדם. אז אם הוא מלמד אותנו שלא מתחכמים, קל וחומר, בן בנו ובן בן בנו של קל וחומר, שאנחנו פשוטי העם, כן, לא צריכים להתחכם עם המצוות. לצערנו הרב, כל העניין הזה של אנשים, לי דתי, לא לי דתי, אני עושה את זה, אני עושה את זה, לא עושה את זה, למה אתה? אבל בתורה כתוב שזה, זה כן עושים, את זה לא, מה אתה קובע? אומר לי, זה אני לא מתחבר, זה להתחכם. וזה לא ללמוד משלמה המלך, לא מתחכמים. קודם כל נעשה, ואחרי זה נשמע. כל האומר במסכת שבת בנון וב, כל האומר שלמה חטא, אינו אלא טועה. ואותו דבר על דוד, כל האומר דוד חטא, אינו אלא טועה. כי שניהם היו צדיקים קדושים וטהורים. ומה שנכשלו היה רק כדי להורות דרכי השם לרבים, וכל זה זה למען יראו ויראו. זה הכל היה כאילו דוגמה אישית, לא מה לעשות, מה לא לעשות. שמעתם את החידוש? זאת אומרת, בדרך כלל אני לוקח את הרב שלי, כן, איך דוגמה אישית, מה לעשות. אבל פה הוא לקח את הצדיקים הקדושים ללמד אותנו שאם צדיק כדוד יכול ליפול בעריות, אז תלמד שאין אפוטרופוס בעריות. ואם שלמה המלך נפל חכם, אז אל תתחכם. איזה לימוד נפלא. הכל תורה שבעל פה. במדרש שיר השירים ברבה, מדרש רבה, שלמה המלך בן מלך, חכם בן חכם, צדיק בן צדיק. את מוצא כל מה שכתוב בזה, כתוב בזה, דוד מלך 40, מלך 40 שנה. וזה מלך 40 שנה. דוד מלך על ישראל ויהודה, ובנו מלך על ישראל ויהודה. אביו מלך מסוף העולם ועד סופו, וזה מלך מסוף העולם עד סופו. הועיל ואת מקישו, היות ויש הקשה בין דוד לשלמה, מקישו מכל צד, אז תעשה הקשה על כל דבר. מה אביו נמחל לו על כל עוונותיו, שנאמר בתהילים, גם השם העביר חטאתך לא תמות, אף זה כיוצא בו. אז גם שלמה המלך קיבל את התשובה, והקדוש ברוך הוא כיפר לו על עוונו ועל חטאתו, בדיוק כמו לדוד אביו. ולא עוד, עכשיו, איך אני יודע שבאמת שלמה המלך
כופר לו כל העבירות הללו, איך יודעים? כי אנחנו יודעים ששלמה המלך חיבר שלושה ספרים. מהם שלושת הספרים? זוכרים מהם שלושת הספרים? יש לנו את ספר משלי, יש לנו את ספר קהלת, יש לנו את שיר השירים. רבותיי, לכתוב את הספרים הללו בלי רוח הקודש אין במציאות. לא יכול להיות דבר כזה. ואם שרתה עליו רוח הקודש, ברור שהוא היה עם הקדוש ברוך הוא. אלא, ותכף נראה למה הוא חיבר דווקא את שלושת הספרים הללו. הכל מחובר, הכל נדבך על גבי נדבך, אריח על גבי לבנה. לא נפלט, כי מאחר שכל מה שהיה אצל דוד, היה גם אצל שלמה בנו. על כן, כמו שמצינו אצל דוד, המלך נכשל בחטא לא מצד עצמו, כי בדי להורות תשובה ליחיד, כן, שלמה בנו נכשל בשלושת מצוות המלך, רק כדי להורות לישראל שלא להיכשל בטעמי המצוות, וזה כבר הזכרנו היום לפחות שלוש פעמים. אני מקווה, אני לא מנסה להכניס לכם את זה לראש, אני מקווה, אני מנסה להכניס את זה לעצמי לראש. אני עכשיו הולך לשלושת הספרים. מה העניין של שלושת הספרים הללו? כן, שמחל לו הקדוש ברוך הוא על כל עוונותיו. כי מאחר ששלמה המלך נכשל בשלוש מצוות לא תעשה, המוטלות על מלך ישראל, רק כדי להורות ישראל דרך בעבודת השם לקיים מצוות השם, בלי שום התחכמות. לכן, שימו לב, שמתי בצהוב, השפיע עליו הקדוש ברוך הוא רוח הקודש, לחבר שלושה ספרים, רבותיי, שלושת הספרים, זה שלושה תיקונים. כל ספר זה תיקון עליו אחד, כדי לתקן שלושה לבים הללו. וזה שאמר המדרש, שרתה עליו רוח הקודש, ואמר שלושה ספרים, משלי, קהלת ושיר השירים. עכשיו תראו את המהות של כל ספר וספר. והנה כאשר נתבונה נראה כי בשלושה ספרים הללו, משלי קהלת ושיר השירים, מפליא שלמה המלך לחזק את ישראל, ללכת בדרכי השם ולהידבק בו באמונה פשוטה. תמים תהיה עם השם אלוקיך, בלי שום התחכמות. הכל כדי לתקן את מה שהוא נכשל בעצמו. בשלושת מצוות לא תעשה. למה? כי הוא התחכם לחשוב שטעמי המצוות הללו לא רלוונטיים אליו. כן? עכשיו איך שלושת הספרים הללו קשורים? אז בואו נלך לפי סדר. משלי. כן? יש לנו פה שורה 6. לתקן את מה שנכשל בלב של לא ירבה לו סוסים. מה הקשר בין סוס לספר משלי? שהוא ריבוי השתדלות של האדם בענייני הטבע יותר מן הראוי. לכן הסמיך בהם שני פסוקים. שימו לב, כי אדם יכול לבוא להגיד, בשביל מה לי להשתדל? הקדוש ברוך הוא כבר למעלה, אם הוא רוצה הוא יעשה, אם הוא לא רוצה לא יעשה. נכון? אז הוא אומר, אז מה? זה אומר, לא, מה פתאום? בכלל זה לא ככה, זה לא השקפה יהודית. זה לא ראש יהודי. ראש יהודי אומר, אתה תשתדל מאוד מאוד מאוד, והקדוש ברוך הוא יסייע לך מן השמיים. הקדוש ברוך הוא מסייע למי שמסייע לעצמו. זאת אומרת, אני צריך להשתדל בענייני הטבע ככל שאני יכול. ואז יהיה סייעתא דשמיא. איזה פסוק זה? אין חוכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם. סוס מוכן ליום מלחמה ולהשם התשועה. מה זאת אומרת? רבנו יונה בפירושו על משלי הוא מבאר את זה בצורה כזאת. שימו לב, זה פסוק שאנחנו אומרים. אין פה את הפסוק הזה, אבל יש פסוק שאנחנו אומרים כל בוקר ואולי לא שמים לב לזה. סוס מוכן ליום מלחמה ולהשם התשועה. נשמח לעניין מה שהזכיר למעלה, כן חוכמה לנגד השם. ואתה יאמר, כי שקר הגבורה לתשועה כנגד הגזרה. לכן יש רמב"ן אומר בפרשת תולדות, הגזרה אמת החריצות שקר. האדם עלול לא להבין את הרמב"ן. מה זה החריצות שקר? מה, השתדלות היא שקר? מה פתאום? ההשתדלות היא לא שקר, היא בכלל לא שקר. אתה צריך להשתדל לעשות משהו יותר. אבל מתי ההשתדלות שלך היא שקר? אם היא לא מותאמת לתוכנית האלוקית. אבל נאמר, השתדלתי לקיים מצוות האבא ואימא. ועל הקדוש ברוך הוא גזר עליי שלא אקיים מצוות האבא ואימא היום. אבל ההשתדלות שלי אני אקבל עליה שכר. כמו יוסף. יוסף תכנן לקיים מצוות אבא להביא שלום בית מהאחים, נכון? אבל הוא לא הצליח. זרקו אותו לבור, הלך למצרים והכל. האם הוא קיבל שכר על זה שהוא הלך וניסה? בטח שהוא קיבל שכר. הגזרה אמת. אבל הגזרה מלמעלה היא לא הייתה מותאמת לתכנון, כי בלמעלה יש גזרה שהוא יהיה מלך מצרים. זה לא הותאם לתוכנית האלוקית. אבל אדם חייב להשתדל. כן? אז הוא אומר, ואין התשועה בלתי לשם לבדו, ועניין סוס מוכן ליום מלחמה. כי חייבים בני אדם להישאר לנפשותיהם מולכים סוס, וכלי זיין ליום מלחמה.
והשם יתברך יושיע ויחון את אשר יחון. שמעתי, למה אני אמרתי פסוק שאומרים כל יום? אחרי אשרי שבטיך, אנחנו אומרים, היום לא אומרים כי ראש חודש, אבל אומרים למנצח מזמור לדוד, אנך השם ביום צרה. כן? מה אנחנו אומרים בסוף? אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר. שמעתם? אז עכשיו באדם אומר תפשט, אני לא צריך לדאוג, לא צריך צהל, לא צריך צבא, לא צריך פנטומים, לא צריך חיל הים, לא צריך כל זה. הקדוש ברוך הוא, אלה ברכב, תן את הרכב הסוסים לגויים, אנחנו בשם, בשם השם. מי שלוקח את הפשט בצורה כזאת, אפילו דוד המלך כועס עליו, כי הוא אמר בהספד שלו, בקינה שלו לשאול, הוא אמר ללמד בני יהודה קשת. הוא כעס, הוא אמר שצהל לא היה מוכן למלחמה, איזה בושה היה לנו עם הפלישתים. הוא אמר, לא הכנו את הצבא מספיק. אז הוא אומר, אז מה זה סוס הזה? אז הוא אומר, תכין את הסוס, תכין את צהל, תכין את השריון, את הטנקים. תראה, הנה, עכשיו מה שהשבוע אני רק קורא, ואני מקווה מאוד מאוד שזה לא נכון. אתמול נחום ברנע, מידיעות אחרונות, פרסם שיש איזה הסכם סודי, איזה נספח להסכם השלום עם האמירויות, שהם יכולים לתת להם את F-35. F-35, רבותיי, זה לא מטוס כמו מיראז' מיג, כמו שהיה לנו בזמנו. זה מטוס... זה כנראה מקרה של זה, זה לא קיים. כן, אז... זה לא קיים. אני אמרתי נספח סמוי ואמרתי מקווה שזה לא נכון. כי הניסיון שלי עם נחום ברנע, הניסיון שלי לא שהוא צדיק גדול, אבל הוא, אם הוא אומר משהו, הוא לוקח סיכון, אבל אני מקווה מאוד שזה לא נכון. למה אני אומר את זה? יש הסכם בינינו לבין אמריקה שחייב להיות הבדלי איכויות רציניים, פערים גדולים בינינו לבין מדינות ערב. אם אנחנו נותן... אז אסור שזה יהיה. זאת אומרת, אסור לזלזל בצהל. צהל זה צבא קדוש. זה צבא השם לישראל. כל חייל הוא צבא קדוש. תראי, זה מזכיר לי שהלכו לרב אוירבך, זכר צדיק לברכה. כן, מי שיודע, זה סיפור מפורסם שהחבר'ה בין הזמנים אמרו שהם הולכים לצפון, רוצים ברכה מערב. אומר, למה אתם הולכים לצפון? לקברות צדיקים. אז הוא אמר, תלכו פה להר המנוחות, להר הרצל. שם יש קברות צדיקים. זה האמרה, אחת המפורסמות של הרב אוירבך. צריך להגיד, כל חייל שנתן את דמו למען מדינת ישראל, זה צדיק, זה קדוש. זה קדוש, זאת אומרת, צהל הוא חלק אינטגרלי של עם ישראל. זה היה מדוד המלך, וזה היה מאז ומתמיד. אז אל תבוא תגיד לי, הם יגידו, תזרקו תהילים ואנחנו תהילים. אנחנו צהל עם תהילים. התהילים ודאי זה חשוב. התורה ודאי חשובה, ודאי צריך ללמוד. אבל אתה תעשה השתדלות, תתאמן, אימונים, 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 אימונים. יש לנו מחת של, המחת של גולני. אני שכחתי את שמו, עם כיפה. אדם צדיק, נראה לי כצדיק, שמעתי אותו מדבר, איזה גאווה, איזה קידוש השם. אז הוא אומר, תגיד, אנחנו מוכנים למלחמה על החיזבאללה? הוא אומר, תשמע, לא היה דבר כזה בהיסטוריה, אנחנו כל 4 חודשים עושים אימון. אין מצב שחיזבאללה יכול לעשות לנו, אבל לא מזלזלים. לא וינטר. לא, וינטר הוא עכשיו אזרח, הוא עכשיו עדיין בצבא, הוא בצבא עדיין. עכשיו קיבל את עצמת האש. כן, אני שכחתי את שמו, היה מחת גולני. מחת גולני בחור משלנו, מלח הארץ. אבל וינטר זה עוד צדיק אחד. כן, לא חסרים, ברוך השם. ברוך השם, את וינטר אנחנו זוכרים שהוא הקריא את הפסוקים לפני היציאה למלחמה. ואז כמובן כולם קפצו על מה הוא מכניס לנו את התורה. אנשים לא מבינים שהתורה והתהילים זה עוצמה אדירה לחזק את החייל. החייל מקבל את העוצמה שלו מהתורה, אז במקום להגיד ברוך הוא ברוך שמו, הודו לשם, אומרים מה זה, מכניסים לנו את הדת לצבא? אוי, טוב, אבל בואו נדון אותם לקו זכות, תינוקות שנשבו. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, שמה שאומר הפסוק הזה, זאת אומרת הסוס, הוא בא יחד וזה כתוב במשלה, צריך להכין את הסוס, וצריך כמובן להגיד אנא השם הושיענא. זה וזה היינו הך. סוס מוכן ליום מלחמה ולהשם התשועה. תכין את הסוס, תכין את צהל, והקדוש ברוך הוא יעשה, יעזור לנו. לכן הוא אמר, אז לכן הוא כתב את ספר משלה. משלה זה כנגד הסוסים. אני הולך עכשיו, אני מדלג על כל זה, אני הולך ספר קהלת. ספר קהלת חיבר שלמה המלך כדי לתקן את מה? ברור שאת הכסף. וכסף וזהב, מה הוא אומר שם בכסף? יש לי שידה ושידות, גינה וגינות, היה לו בריחות שחייה, גם בתוך הבית, גם מחוץ לבית. אומר, מי עשיר יותר ממני?
תבואו תגידו לי. והכל מה אומר שלמה המלך? הבל הבלים אמר קהלת. הוא אומר, כינסתי לי גם כסף וזהב, וסגולת מלכים והמדינות, וכל אשר שאלו עיניי, לא עצלתי מהם, לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, ופניתי אני לראות חוכמה והוללות וסיכלות, כי מה האדם שבא אחרי המלך את אשר כבר עשו? אז מה אומר שלמה המלך? מה שהייתי מחכים על דברי תורה, והייתי מראה לעצמי שאני יודע דעת תורה, ואותו הבינה, ואותו דעת של הוללות וסיכלות היו, למה? כי מה אדם שיבוא אחרי המלך אשר כבר עשו? מי הוא שיהיה רשאי להרהר אחר מידותיו וגזרותיו של מלך המלכים הקדוש ברוך הוא? שלפי שהרהרתי אחר מעשיו, נכשלתי. כן, אומר אני, אתה רוצים להתחרות איתי בחוכמה? בבקשה. אתם רוצים להתחרות איתי בכסף? בבקשה. תגידו לי, תביא את המכוניות שלכם, תביא, אין עשיר כמוני. אין חכם כמוני, אין מצב, אין נשף, אין יין שלא שתיתי, הכל הכל. אבל הכל הבל הבלים. ואני חשבתי שאני מיוחד ונפלתי. לכן הוא כתב את ספר קהלת. הספר משלה זה כנגד הסוסים, ספר קהלת כנגד הסוס, הכסף. עכשיו מה שיר השירים זה ברור. כנגד אנשים, לא ירבה לו נשים. על כן הפליא לגלות סתרי התורה קדש קודשים, מהקשר הנפלא בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל שהם בבחינת איש ואישה. כשושנה בין החוחים כרעייתי בין הבנות, כתפוח בעצי היער כנדודי בין הבנים, בצילו חמדתי וישבתי ופריו מתוק לחיקי. עכשיו, אחרי שאנחנו רואים, אז רבותיי, רק לסכם ככה במשפט אחד, ששלושת הספרים שתיקן כתב שלמה המלך הם שלושה תיקונים. שלושה תיקונים גם לסוסים את ספר משלה, את הכסף את ספר קהלת, ואת הנשים את שיר השירים. ואתם זוכרים אמרנו 3,000? אנחנו עכשיו צריכים לדעת מה זה 3,000. אם אני הייתי... היהודים שהיה. בדיוק, יש פה... אז הוא אומר 3,000 משל משל תלת יהודים. יש קשר בין 3,000 לתלת יהודים. אז באמת גיליתי, הנה תראה פה, הוא אומר שלמה המלך, וידבר 3,000 משל. וכתב הרעיון על בחיה, הוא מציל שמתוך חוכמתו הגדולה, שלמד מן התורה, חיבר 3 ספרים, והם משלה ושיר השירים וקהלת. וזהו שאמר וידבר 3,000 משל. אז מה זאת אומרת 3,000? תיקח את קהלת ואת משלה ואת שיר השירים, אין 3,000 משל. אז מה זה ה-3,000? אז אני רוצה לדבר קודם כל, איזה אות יש, ככה אני, אתם יכולים לפתוח את המיקרופונים, אבל כשאני אגיד לסגור, תסגרו. תפתחו בבקשה, תגידו לי איזה אות בתורה, באלף בית, היא אות החוכמה. אות החוכמה, איזה אות? אם אתם זוכרים את בר יוחאי נמשכת, שם הוא מגלה לנו איזה אות היא אות החוכמה. איך? זוכרים? זה, מה אמרת? א'? א' מייצגת משהו אחר, אני צריך את א', אבל בבר... יוד חוכמה קדומה. אוה, יוד חוכמה קדומה. אז יש לנו את היוד. עכשיו, הא' מייצגת את הקדוש ברוך הוא. אומר רבנו בחיה, א' זה אלופו של עולם. אין אלוף בעולם. כל מה שאנחנו משתמשים, אלוף, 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 אלוף האלופים וכל מיני שטויות, זה, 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 זה משל, זאת אומרת, זה רק דבר שהוא נלקח מהמקור. המקור זה אלופה של העולם, זה הקדוש ברוך הוא. גם שאתה כותב א', את האות א', אתה כותב ווס, וב אלכסון, י' ויוד, יוד כלפי מטה, יוד, יוד ווב, זה 26, זה א'. אבל א' זה גם, הוא אומר, זה בא מהמילה, האלפך חוכמה. רואים באיוב, בסקורה 13, האלפך חוכמה. שאתה, להבדיל, שאתה לוקח סוס לקרקס, ואתה סופר 10, והסוס סופר איתך 10, עם הכפות הרגליים שלו, אז מה המאמן, מה הוא עשה לסוס? אילף אותו, כן? אותו דבר כלב. מה אנחנו עושים עם הכלב? מאלפים אותם. מה זה לאלף? לאלף זה להביא לו חוכמה. אבל זה לאלף, זה כאילו הכנסתי בו קצת אלוקות. האלוקות, הקצת מהאלוקות, זה האות הכי קטנה, זה יוד. זה יוד החוכמה, האלפך חוכמה, זאת אומרת שאדם מאלף מישהו. שאדם מאלף מישהו, זאת אומרת הוא מכניס בו אלוקות. ואז הוא מקבל את היוד של החוכמה. אז כבר מצאנו קשר בין היודים לאלפי. עכשיו הוא אומר, אלפים זה לא אלפים, זה אלפים. עכשיו הבנתם את ההבדל בין אלפים לאלפים?
זה אומר שלושת אלפים, שלוש א', כנגד שלוש י'. שלוש א' כנגד השלוש י', ותכף נראה את הקשר של היוד, שהיוד מתלוננת. למה רק היוד מתלוננת? כל עוד באותו פסוק יכלה להתלונן. אז אומר, ויהיו שלושת אלפים, כאילו אמר שלושת חיבורים, ולפי, כי כל דבר שרתה עליו רוח הקודש, אז נכנס בו אילוף, נכנס בתוכו רוח הקודש, שזה האלף, שזה הקדוש ברוך הוא. ולפי האמור יש לומר כי בשלושה ספרים הללו, לימד שלמה את ישראל לקח נשגב, לקיים מצוות השם באמונה פשוטה, בלי שום התחכמויות. זאת אומרת, לעשות את זה כמו מעולפים, קודם כל לעשות את המצווה, בלי להתחכם. והביא להם על כך משל מעצמו, כי על אף היותו חכם מכל אדם, נכשל בשלוש מצוות לא תעשה, משום שנמשך לחקור אחרי טעמי המצוות, בחושבו שאינם שייכים אליו, כמו שכבר אמרנו כמה פעמים. אז אומר, בתיקוני הזוהר, בתיקון י' ג' בכפתת, שלושת אלפים משל, כי דברי הרבנו בחיה, בשיר השירים ומשלי וכל הדיינון, שלושת אלפים משל תלת יודין. צריך ביאור, מה עניין שלושה יודים לשלושת ספרי משלי קהלת ושיר השירים? אך לפי האמור העניין הוא נפלא, שהרי כבר הבאנו את הירושלמי בסנהדרין. אתם זוכרים את הירושלמי? מי התלונן? היוד. רבי יהושע בן לוי, יוד שבירבה כתרגו, שבירבה. יוד שבירבה כתרגו. מה זאת אומרת יוד? היוד של ירבה, יוד רש בית ה', לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו, היוד שבירבה היא כתרגה. וכן מבואר במדרש, והרי שלמה המלך ביקש לעקור יוד ממני. גם המדרש בא ואמר, בא יוד וביקשה לעקור. אמרו רבותינו, באותה שעה עלתה יוד שבירבה ונשתתחה לבני הקדוש ברוך הוא, אמרה, ריבון העולמים, לא כך אמרת, אין עוד בטלה מן התורה מן העולם, הרי שלמה עומד ומבטל אותי, ושמה היום מבטל אחת למחר אחרת, עד שתבטל כל התורה כולה. זה סכנה, זה עבירה גוררת עבירה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלמה ואלף, שימו לב, אני מדגיש את המילה אלף, שלמה ואלף כיוצא בו יהיו בטלין, וקוצה ממך אינם מבטל. וצריך ברור, מדוע עלתה דווקא אות י' להתלונן על שלמה? זה מה שאמרתי מקודם. עליהם, מאחר שבירבה לו סוסים, נשים וכסף וזהב, נמצא שביקש לבטל חס ושלום את כל הפסוק. זה לא רק י'. כל הפסוק הוא ביטל, הוא לא ביטל רק את היוד. אז למה רק היוד מתלוננת? כל הפסוק צריך להתלונן. אז יש פתח עיניים לאדון הקדוש החידה על סנהדרין כף א', והוא אומר, על פי הידוע, כי אות יוד היא חוכמה. כמבואר בזוהר הקדוש, פרשת פנחס, יוד חוכמה. והנה כתוב, ויתן אלוקים חוכמה לשלמה. אז מה זה החוכמה? ויחקה מכל האדם. אז הוא נתן לו, נתן לו את האות יוד. על כן חשב שלמה, שיצליח ברוב חוכמתו. עכשיו היוד הזאת בלבלה אותו, כי הוא חשב שהוא יותר מכולם חכם, להתגבר על כל המכשולים, שלא יחזיר את העם מצרימה. ונשב, לא יסירו את לבבו, ולא ירום את לבבו מאחיו. רבותיי, הבנתם למה היוד מתלוננת? כי מה הפיל את שלמה? היוד הפילה אותו. כי היוד זה החוכמה. אז שהשם נתן חוכמה לשלמה, דווקא ביתרון שהוא נתן לשלמה את היוד, היוד הפילה אותו, אז היוד התלוננה, כי היוד היא החוכמה. לכן שלושה, עכשיו כמה כתוב לא ירבה? על שלוש, לא ירבה נשים, לא ירבה סוסים, לא ירבה כסף. אז יש כמה יודים? יש שלושה יודים. אז הוא אומר, שלושה יודים בשלושה לבים הללו לא ירבה, ללמד את המלך שלא ישתמש ביוד, יוד חוכמה להתחכם, שאצלו לא שייך חששות הללו. לכן עלתה דווקא אות יוד להתלונן, על שלמה שהוא מבטלה. הבנו למה יוד ולא כל הפסוק. תראו איזה דברים נפלאים. יומתק אומר בשם, שלמה ואלף כיוצא בו יהיו בטלים, וקוצה ממך איני מבטל. כי על ידי שנכשל שלמה המלך ולא עמדה לו חוכמתו, נתבאר לאל כל כי מה שכתב הקדוש ברוך הוא בלווין, הללו אות יוד עומדת בתוקפה, שאי אפשר להתחכם. הוא שם דווקא את היוד. זה ללמד אותנו על מצוות התורה בנימוק שאצלו לא שייך הטעם המצווה, שאף אחד לא יכול להתחכם. נמצאנו למדים מזה כי שלמה המלך נכשל בשלושה יודים, שנזכרו בשלושה לווים שלא ירבה. וכבר נתבאר כי כדי לתקן עניין זה חיבר שלמה המלך שלושה ספרים, משלי קהלת שיר השירים. ועל זה נאמר, על זה נאמר, וידבר שלושת אלפים משל. ראינו, בהתחלה אמרנו אלפים.
עכשיו, שלושת אלפים משל, הנה כי כן זה באור דברי התיקוני זוהר, בשיר השירים ומשלי וקהלת, דהינים שלושת אלפים. אני רוצה לסיים בדבר נפלא מאוד, אם אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא, שמשה שאל את הקדוש ברוך הוא, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, זוכרים מה אומר? מה שמו? מישהו זוכר מה השם? אהיה אשר אהיה. זוכר? אז תראו עכשיו מה זה אהיה אשר אהיה. ויתן אלוקים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד ורוחב לב כחול אשר שפת הים. ותרב חוכמת שלמה מחומות כל בני אדם מכל חוכמת מצרים. והחכם וידבר שלושת אלפי משל. וצריך באור מה שדיבר דווקא שלושת אלפי משל. ויש לומר על כאב כי חוכמתו הגדולה של שלמה המלך לימד את כל העם דעת. כי החוכמה היותר גדולה היא להיות דבוק בשם. בבחינת שלושת אלפים. היינו, אתם יודעים מה זה שלושת אלפים? שלוש פעמים א', מה עם שלוש הפעמים א'? אהיה אשר אהיה. זאת אומרת א', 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 בראשי תיבות. אז הוא אומר אהיה אשר אהיה, אשר בכך גילה הקדוש ברוך הוא למשה, שיהיה עם האדם שיהיה דבוק בו. לכן אנחנו בשלוש עשרה מידות אומרים נוצר חסד, מה? עכשיו אנחנו אומרים לאלפים. אבל באמת נוצר חסד לאלפים, לשלוש אלף, שהוא אהיה אשר אהיה, אומרים החידה, מביא בן איש חי, מביא בשם החידה, יש תפילה מיוחדת, שמי שהשארון הקדוש פתוח, והוא אומר בשם השם אהיה אשר אהיה, תדע לסגולה, להצלחה, לבריאות, לפרנסה, מובטח לו שלוש פעמים, אומר את זה, מי שרוצה נשלח לו את התפילה הזאת, זאת אומרת, אהיה אשר אהיה, א', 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 זה השלושת אלפים. ושאנחנו אומרים, 13 מידות נוצר חסד לאלפים, זה אהיה אשר אהיה. ואז הוא באמת נותן את החסד וזוכר אותנו. אז עכשיו אני מסיים בדבר יפה, קוריוז יפה. רב שמואל אמר שברבר יצחק מרקד אטלט. מה זה מרקד אטלט? אטלט זה שלוש, אבל מה זה אטלט? ופרש רשי שהיה מרקד לפני הקלה בשלושה הדסים. היה לוקח שלושה הדסים, והיה רוקד לפני לשמח את החתן וקלה. וצריך להבין העניין שהיה מרקד דווקא משלושה הדסים. למה לא שני הדסים? למה לא הדס אחד? לפי דברנו יש לומר שהתכוון לשמח ולחזק את החתן ואת הקלה שמקבלים על עצמם עול גדול לבנות בית נאמן בישראל. וצריך סייעת הדשמיה בכל צעד ושעל, הן בגשמיות והן ברוחניות, לפרנס ולחנך את הבנים והבנות בדרך התורה והעירה. הנה כי כן מטעם זה היה מרקם לפני הקלה עם שלושה הדסים. למה שלושה הדסים? כדי לרמז בכך על שלוש התיבות שאמר הקדוש ברוך הוא למשה אהיה אשר אהיה. אז מה זה אומר? ונרמז דבר זה במה שאמרו בגמרא, מרקד אטלט. מה זה אטלט? הוא אותיות א' תלט. אטלט זה א' תת, שלוש א', כן? א' תלט. שהתכוון על שלושת האלפים, שאהיה אשר אהיה. אז מה הוא ברך את החתן והכלה? הוא אומר שתשרה שכינה בתוך ביתכם. תהיו אהיה אשר אהיה, שאיש ואישה הוא שכינה על גביהם, כדי לרמז לחתן והכלה, כי הם יהיו דבוקים בשם. מובטח להם שהקדוש ברוך הוא ישגיח עליהם ויעמוד לימינם, שיצליחו בכל אשר יפנו, ולפי זה נשכיל להבין מה שרמז רב ושמואל. כן, דבר זה דווקא על ידי פעולת הריקודים, שהיה מרקד אטלט, כי פעולת הריקוד היא שעולים כלפי מעלה ויורדים למטה. כשאדם קופץ, הוא עולה ויורד, עולה ויורד. וכך חוזר חלילה, עולים למעלה ויורדים למטה. והרי זה רמז לפירוש של אהיה אשר אהיה. כי אם האדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ועולה במחשבתו, בדיבורו ובמעשיו כלפי מעלה, אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? יורד כלפי מטה. אז אנחנו עולים כלפי מעלה, והוא יורד כלפי מטה. אז אלה הם שלושת הדברים. רבותיי, במשפט אחד, אם אני שואל מה למדנו פה היום, רבותיי, למדנו פה דבר נפלא. מה הדבר הנפלא שלמדנו? שבאמת, באמת, תמים תהיה עם השם אלוקיך. זה מה שהייתי מסכם. לא להתחכם, ולא להגיד אם כל עוד אני לא מבין את המצווה הזאת, אני לא מקיים אותה, קודם כל לעשות אותה. ואת זה למדנו משלמה המלך. תראו מה זה, את שלושת המצוות האלה שלא תעשה. אנשים חושבים שזה לא שייך אלינו, כי זה למלך המשיח. לא, אתה, כל אחד מאיתנו יש לו פוטנציאל של מלך המשיח, וכל אחד מאיתנו צריכים להיזהר. ולהתדבק בשם, אז לכן הוא אומר, האלף זה שלושת אלפים, זה לא שלושת אלפים, שלושת אלפים, כן? זה אלף, משל, זה שלושת הספרים, משלי, קהלת ושיר השירים, וגם אלפים זה אהיה אשר אהיה. בעזרת השם שנזכה, נזכה מאוד לדבק בקדוש ברוך הוא, שאהיה אשר אהיה,
וישלח לנו מהר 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 מאוד את משיח צדקנו כמלך בשדה. הוא נמצא איתנו, להידבק בו. תודה רבה לכם, חזקו ואמצו. שם טוב. תודה לך, תודה לך. תודה רבה.